אז רגע, זה אני אראה לכם, כשאתם רואים, כשאומרים טייטל ריפורט, על מה השאלה שהולכים לבדוק את הבעלות אחורה, אז הנה אנחנו עושים סרצ' לבעלות, ואתה ממש מקבל מין דוח כזה, וממש תסתכלו, הנה, הבעלות, 1973, מי היה הבעלים, וזה ממשיך, הדפים, הנה יש פה ערימה של דפים, וזה ממשיך אחורה אחורה, שזה האחרון שמצאו פה, זה כשזה עוד היה הקרקע, משנת 1844, זה ה... דפים המקוריים, וככה נראה טייטל ריפורט, ממש דף דף, כל העברות הבעלות לאורך השנים, והם בודקים שהבעלות עברה מיד ליד בצורה נכונה, ותראו את השנים, 1871, ככה אחורה הם בודקים, 1856. בניו יורק היום כשעושים את זה, זה נעשה כבר ב-PDF, אתה כבר לא מקבל את הניירת המקורית, אבל הנה אנחנו פה ברוצ'סטר, הם עדיין מקבלים את הניירת, וצריכים להבין שלפני איזה 150 שנה מישהו ישב וחתם פה, והנה אנחנו היום יושבים, כמה זה? 120 שנה אחרי, ורואים את הטופס שהם חתמו עליו במקורי, זה די מדהים לראות את זה. והנה, וזה הולך, אחד, והנה עבר הבעלות, והנה עברה הבעלות, והנה עברה הבעלות, וככה אתה מקבל ערימה של תפסים כאלה, והחברה, הנה תסתכלו, כתב יד ממישהו, מאיזה שנה זה? 1926, לפני 100 שנה. מישהו אשכרה ישב וכתב, ככה נראה טייטל ריפורט, ואז אתה מקבל את כל זה, גם כן כל מיני עדכונים של הרפרי וכל מיני דברים משפטיים שיש פה, והכל במטרה לוודא שכשאתה קונה את זה אתה הבעלים האמיתיים ולא תהיה בעיה. הנה, Metro Real Estate Services, טייטל ריפורט, מי ששאל, ככה זה נראה, שנתחדש.